לורי! לורי, לושי לי חזרה לסוף השבוע! אני כל כך שמח! תעזרי לי! לורי, אני לא אעזב אותך יותר בחיים שלי! מה את עושה בבית? בובי נפגש עם ספק חדש מחר, אז הבטחתי לו שאני אבוא איתו. יש לנו דייט הערב. ואם מדברים על דייטים, יצאת שוב עם גווין? לורי, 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 לורי. המשפחה הזאת תהיה יותר מוזרה מרגע לרגע. חשבתי ששמעתי את לורי מריה. ברוכה השבה, חבובית. לני, איך היה הדייט עם הגווין? תקשיבו, גווין לגמרי מדהים. היום החלקנו על גלגיליות. היה לנו כל כך כיף ביחד. רק ש... רק ש... מה? טוב, יש לו הרגל אחד ממש מעצבן. איך אתן מתמודדות עם ההרגלים המעצבנים של בובי וסם? לבובי אין הרגלים מעצבניים, הוא חד מש מושלם. גם סם, מצטערת שאנחנו לא עוזרות אחות. זה בסדר, אני אחפש את התשובה במקום שעונה לי על שאלות הקיום הרציניות. מגזין 16 וחצי. תודה שפגשת אותי בסוף השבוע הזה, בייב. כיף לראות אותך מאוד. כיף גם לראות אותך. אמא חברה שלי, במסעדה, בוחרים לנו מנות. קרפסוזט, זו המנה שנבחר. אתה תמיד מתחיל לשיר בלי סיבה, סתם ככה? מפתיע שלא הבחנתי בזה קודם. כל הזמן אחד על השנייה לומדים, עכשיו את יודעת שאני טוב בקרוזים. מה אני רוצה? פופקורן? לא, נקניקיה. לא, רגע, דובוני גומי. סם, הסרט עומד להתחיל. אוקיי, אז דובוני גומי. פיו. אני בעצם אקח בייגלה, לא, פופקורן עם קרמל. העודף בשבילכם. מצטער, הסרט התחיל. אי אפשר להיכנס. ההקרנה באה בעוד שעתיים. אז עכשיו יש לי זמן להחליף לדובוני גומי. איפור סגול מנוקד לגמרי מרקיד את העיניים שלך. תראי. היי חיות, איך היו הדייטים? חד מש נוראי. שמתן לב שבובי עושה הכל תוך כדי שירה? סם עוד יותר גרוע. היא לא מסוגלת להחליט. לקח לה רבע שעה לבחור מושב באוטובוס. עד שהיא בחרה מקום, היינו צריכות לרדת. אלה נשמעים כמו הרגלים מעצבנים. אבל אל תדאגו, המגזין 16 וחצי לא יחזב אותי. תקשיבו, בן הסוג שלך הוא עבודה בתהליך. אם יש לו הרגלים מעצבנים, את צריכה פשוט להיפטר מהם ולהפוך אותו לעוד יותר נפלא. זה מוצא חן בעיניי, אני בפנים. אני בפנים. ואני לני. אני נוחר כשאני צוחק? לא יודעת שאני עושה את זה. כמה מביך. אי, אל תהיה מובך. אני אומרת לך את זה כדי שתתקן את זה ותהיה עוד יותר נפלא. תודה לני, אני מעריך את זה. אני מבטיח לך שזה הולך להשתפר. רואה? בדוק שניק.